דגם מקס, 1.80 מטר, עומק 65, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 חבלים. דגם המקס בנוי, תוכנן ובמיועד למשפחות גדולות שעדיין יש להם חלל בבית, לתלות כביסה ללא מרפסת, ללא גינה, אבל מה שכן, יש חלל בתוך הבית. אז המתקן צריך לטייל בתוך הבית, אנחנו לא רוצים שיהיה לכם משהו גדול, זה בחירה שלכם כמובן, אבל אנחנו ייעדנו את זה למשפחות יחסית גדולות, בבתים ללא מרפסת וללא גינה. אז דגם המקס שלנו, כמו שאמרתי, 1.80 מטר על 65, יודע להתקפל כמו שאר המתקנים שלנו, כמו שולחן פלסטיק. שימו לב, הוא צר, הוא בגובה 180, הוא נוח לאחסנה אחרי דלת, יהיה קל מאוד להחסים אותו אחרי הספה של הבית, אחרי דלת של הבית, אחרי דלת הממ"ד, ועדיין בזמן שימוש, במיוחד בימי החורף, לפתוח אותו בתוך הבית, כדי שהכביסה תתייבש בזמן שהולכים לעבודה או בשעות הבוקר המוקדמות. המתקן, כמו שאמרנו, עם 10 שנות אחריות, חברת ברקת, אנחנו כאן בשבילכם, תודה רבה.